עכשיו אנחנו ממש לקראת הסוף של הפרויקט גמר, מדידות על הדוגמניות שיהיו בתצוגת אופנה, לראות את כל הדגמים תפורים כבר, איך הם יושבים, ביחד גם, לבחור סטיילינג וסדר עלייה בתצוגה. הקולקציה שלי נקראת קונפורמיסטיות אינדיבידואלית. הרעיון מאחוריה התחיל בכלל מאיזשהו אמן סיני שראיתי שבעבודות שלו הוא מצלם אנשים, צובע אותם בצורה של הסביבה ומטמיע אותם ממש בתוך הסביבה. ואז הוא מציג את הצילומים האלה שאנשים נבלעים בתוך הסביבה שלהם. והרעיון שיצא מזה זה האם אני רוצה להיות חלק מהזרם קונפורמיסטית, להתאים את עצמי לסביבה, או דווקא להיות אינדיבידואלית ולהיות מיוחדת ולשנות את עצמי, והמתח שבין שני הדברים האלה מעניין אותי, וגם אני מרגישה שהוא קשור אליי אישית, כי זו תקופה שכולנו, לפחות אני מרגישה ככה, מה אני רוצה לעשות. זו קולקציה שהיא נקייה, גם הצבעים של הנקים וגם הגזרות, והן ממש כמו בובות נייר שהולכות על המסלול. גם אחד החומרים שאני משתמשת בו נקרא טייבק, שזה נייר סינתטי לגמרי, פלסטי, שהוא דמוי בד, כדי לדמות את כל העניין הזה של הבובתיות והרעיות והקריאה והשינוי העצמי. שלום לכולם, אנחנו פה ביום המדידות. כולם הגיעו היום, כולם מתרגשים, יש פה בלגן לא קטן, אבל בלגן טוב. מה שאנחנו עושים, גם אפשר לראות שם, אנחנו מסדרים את סדר העלייה, מצלמים וקצת תיקוני פיט על הדוגמניות. הדגמים הרי לא נמדדו על הדוגמניות האלה. כן, המחזור השנה מסיימים 30 סטודנטים, זה בארבע שנים שאני כאן בתור ראש מחלקה, זה המחזור הכי גדול שסיים. הם יוצאים מפה מעצבי אופנה, לא מעצבי טקסטיל, אבל עדיין ההתנסות והחוויה היא גם טקסטילית. אני מדגמנת בויצו כל השנה, אחותי דגמנה פה לפניי הרבה, ועכשיו תורי, ואני מאוד מאוד נהנית, מאוד כיף לי, הדגמים מדהימים, מאוד יפים, ממש כיף ללבוש וכיף להופיע. אני סטודנטית שנה ראשונה באוניברסיטת חיפה, מדעי המדינה ולימודי אסיה. ובין לבין אני גם מדגמנת. זה מאוד כיף, אני אוהבת מאוד להופיע, אני אוהבת להיות על במה, אני אוהבת ללבוש בגדים שהם יפים, שהם מחמיאים, נותן ביטחון, נותן להרגיש יפה, מיליון דולר. הגענו לרגע, יש פה התרגשות, אמנם לא כל כך רואים את זה פה מאחוריי, אבל מחזור 2011, עוד שנייה, עולה על הבמה, מסיים ארבע שנות לימוד. לי באופן אישי זו התרגשות מאוד גדולה. אני קיבלתי אותם כשהם היו שנה א', גם הם וגם אני התחלנו ביחד. קיבלתי את המחלקה לפני 3.5 שנים. לגבי זה סגירת מעגל מאוד מאוד אישית עם החבר'ה האלה. 30 בוגרים. אני באמת קודם כל מאחל לבלמות שיעברו את היום הזה, שיעברו את יום ראשון ושני, כי ראשון ושני מגיעים אלינו מעצבים לתת להם ביקורת, ושיצאו לשוק ולתעשייה, ושיצליחו ושיעבדו בתחום, זה תחום נפלא. אני יכול להגיד את זה ממקום מאוד אישי. ומבחינה ויזואלית, השתמשתי ברעיון של בובות נייר, כי בצורה שאנחנו יכולים לקרוא חלק מהבגד והצורה שלא משתנה, אני יכולה להלביש עליי דברים, אני כמו בובה שמלבישה עליי את מה שנכון לאותו רגע. עכשיו זה יכול להיות קונפורמיסטי, כי אני מתאימה את עצמי לכולם, או שאינדיבידואלי, כי אני יכולה להחליט מה אני רוצה להיות באותו רגע. וזה משהו שבתקופה האחרונה נראה לי זה דבר שאנחנו מתעסקים בו, לפחות ככה אני מרגישה. Hi, my name is Paola. I come from Brazil. So I haven't been here last year, and I'm here again. And I really have to be here again. וואו, פה זה אחר לגמרי. זה פי חמש יותר מרגש. הבגדים מדהימים, כיף ללבוש אותם, כיף ללכת. אירוע מאוד מאוד גדול ומרגש,
היה שווה לחכות כל השנה בשביל זה. היי, אני אביבית, כולנו כאן תלמידות שנה א' בויצו, ואנחנו באנו לעזור בעצם על בישות הרשמיות של כל הדוגמניות שיש כאן. היי. היי, אני עדי. אלמה. ענבל. היי, אני מיכל. זהו, מאחלים בהצלחה ויש כאן דברים מדהימים. עם הסטודנטים.